אנחנו פה באודיטוריום אימקה בירושלים. הערב יש לנו פרמייר של אופרה ריגלטו מאת ג'וזפה ורדי. אתם תראו על הבמה שחקנים ואמנים משורה ראשונה מארץ ומחול. יחד איתם יופיעו סטודנטים שבאו להשתתף לתכנית קיץ של ליריק אופרה סטודיו. תכנית שמיועדת לזמרים צעירים אשר נמצאים בתחילת הקריירה שלהם. הם באו מכל רחבי העולם בשביל להשתתף. התכנית כוללת תחרות בינלאומית, מאסטר קלאס וגם הפסטיבל. התחלנו ממשהו מאוד קטן ועכשיו זה גדל. מגיעים אנשים משורה ראשונה בעולם לעזור להם ליצור אולי קשרים עתידיים עם בתי אופרה מובילים בעולם.